לאור האירועים האחרונים שקרו. אומר פה שכתר תורה בא להגיד לנו שנתנחם, למרות שאומות העולם רוצים להשכיח אותנו מן התורה, נזכור שהיא לא תשכח מפי זרעו, זה הבטחה אלוקית. ולצערנו הרב, יש מקרבנו אנשים שמואסים בתורה, יוצאים כנגדה, ונלחמו בתקופה האחרונה נגד התורה, ואפילו ביום הכיפורים היללו אותו להפריע ליהודים להתפלל ברחובה של העיר, ובאו בפריצות, נכנסו לבתי כנסת והפריעו וביזו את הקודש, ובשמחת תורה לא הסכימו שיהיה הקפות, וצריך היה בית משפט לפסוק. הוא אפשר את זה בסוף הבג"ץ, אבל לא בהפרדה. אז במקום הקפות שניות נהיה התקפות, ופסקו שלא יהיה הפרדה, אז לא יהיה הפרדה בגדר, ופרצו את הגדר והגיעו לאן שהגיעו וכו'. ופלא פלאות, הם תכננו להיות ב-22 מושבים, ורוב המושבים כולם שמאלנים, בשני מושבים דתיים לא נכנסו. התוכנית הייתה 22, הם נכנסו ב-20, ובאחד מהם היה שער שסגור בשבת שאסור להיכנס, וזה עצר אותם ולא הראה להם כלום. וזה עוד בחמלת השם עלינו להראות את היהירות של צה"ל, שחושב שהוא הצבא החזק בעולם. 5 שעות אף אחד לא זז, לא הרימו מסוק, לא עשו שום דבר. בין אלה שבנו את הרועה יורה, היה אחד שהוא ערבי, ומשם נודע להם איך לטפל בו בשביל שהתצפיתניות לא יוכלו לזהות שום דבר, ועם רחפנים הם הגיעו וביטלו להם את הכל ושחטו אותם שם. מבצע הירואי של אלה שמזלזלים בהם וחושבים שהם כלום, נשורת בני אדם חושבים, היהירים. והזלזול והביזוי של הקודשים, הכל ביחד עשה את האסון הנורא הזה. זה בחמלת השם עוד. כי כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסריך. את אשר יאהב השם יוכיח, וכאב את בן ירצה. זאת אומרת, עוד אכפת לנו. אם מישהו שאל, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ככה מבזים את התורה שלו, ככה מבזים הכל, ככה נלחמים נגד הדת, ושום דבר לא קורה, אז הקדוש ברוך הוא יראה שאכפת לו. יתעוררו על נפשכם. ובמסיבה שבמקום בשמחת תורה ישמחו עם ספר תורה, שמחו עם בודהה. מאות נערים ונערות רוקדים מול בודהה. לא יאומן כי יסופר, זה שמחת תורה. אז יש גבול, והקדוש ברוך הוא מעורר את העם הזה. תפסיקו עם השנאה לדת והשנאה לאלוקים. הקדוש ברוך הוא לא שותק,
יש לו סבלנות או ערך הפיים. אבל די, גזום הגזים וגוזם. לא היה כמו השנה הזאת בחילול קודשי ישראל, בשנאה תהומית. שצריך ללכת לבית משפט לבקש יהודי ירקוד עם ספר תורה ברחוב. לא נותנים לו. החולדה שאכלה כלבים לא הסכים שירקדו ברחבה של העיר. הערבים מתפללים בהפרדה ועושים מה שהם רוצים בתל אביב, והיהודים לא. כזו שנאה לדת לא יאומן כי יסופר. אמרתי לכם, השנה הזאת לא תהיה קלה, והיא רק התחילה. וכתוב בספרים הקדושים, שחל ראש השנה בשבת, בשנה זו חרב בית ראשון ובית שני. אסונות גדולים קרו בשנים כאלה. יש גם להיפוך, אבל זה מה שכתוב. יש קשר בין זה שחל ראש השנה בשבת. בקיצור, העם צריך להתעורר. השנאה של יהודים ליהודים זה לא יאומן כי יסופר. מוכרים את עם ישראל אצל הגויים, מלשינים להג, מבקשים מכל המשטרים להתנגד לביבי, לממשלה, לכל דבר. סרבנות. הקדוש ברוך הוא הראה, אתם בצלחת אחת. לא תתאחדו, לא תבינו שיש מכנה משותף. אלה התוצאות. וזה אני אומר לכם על קצה המזלג. העם הזה צריך להתעורר ומהר, כי עוד לא התחלנו עם חיזבאללה, והם עוד לא התחילו איתנו, ומה שעברנו עכשיו זה אפס אפסים לעומת מה שיכול להיות. וזה עוד אפס אפסים לפני גוג ומגוג. ואמרתי לכם ששליש מהצרות של העולם במשך כ-6,000 שנה יהיו בדור הזה. אז אפשר שזה רק הפתיח. אם עם ישראל לא יעשה תשובה ולא יבין את גודל השעה שהשם עורר אותנו עכשיו, להבין שאם אדוני לא ישמור עיר שב שקד שומר, אז המצב שלנו יהיה גרוע ביותר. וכבר אמרו גדולי ישראל, לא יבוא משיח לפני שתתפרק המדינה.